בוקר טוב ישראל, בוקר טוב אמריקה, ערב טוב ישראל, בוקר טוב אמריקה, משהו כזה. אנחנו נמצאים עכשיו על האינטרפרייד ואנחנו נמצאים פה בנושאת מטוסים של הנייבי של האמריקאים. יש פה הרבה מטוסים למעלה והנוף של מנהטן מדהים. בהמשך יש שם איזה כפיר ישראלי ועוד כל מיני שטויות כאלה. כמו שאנחנו רואים פה, יש לנו פה את הנוף היפה של מנהטן. בואו נראה את הנוף של מנהטן. נילי, מה יש לך להגיד למצלמה על ישראל? בואי תגיד לי כמה מילים. פה אנחנו בנייבי של US, זה שווה יותר מכל דבר. ועכשיו אנחנו נרד למטה איתי וצלם את הנוף. וואי! תראו את הנוף, תראו את מנהטן. וואי. תכף אנחנו נגיע עכשיו לקצה של הספינה ונראה לכם פחות או יותר מה הולך פה למטה. יואו! תראו את המסוק שם, רואים את המסוק? הוא לא מעניין כל כך? אוקיי. זה הלמטה, תראו פה, יש פה איזה תא של חללית שנפל לפני כמה שנים. זהו כל הספינה, שתבינו שאנחנו נמצאים בנייבי פה. למעלה תותחים, הברית של הקפטן. אילך, מה יש לך להגיד לישראל? לא! טפוז! טפוז, היא אמרה שאת מטומטמת. זה לא חדש, יאללה. טוב, עד כאן נייבי אמריקה.